אוקיי, רק כזה יחד. ישראל! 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 מתי אני אכיר אותך? ישראל! אני יושב מחכה, רואה סרטים על מוזיקה מהפכנית. ישראל! מתי תפסיק עם המלחמות שלך? ישראל! עזבתי את הצבא ואני לא בחור עשיר. ישראל! אני מחפש עבודה אדירה ואהבה. ישראל! ומוות שיבוא בלי שאקסוף. ישראל! לפעמים אני חושב שאפשר לאהוב אותך רק מרחוק. ישראל! אני חושב שאפשר לאהוב אותך רק מרחוק. ישראל! פגעתי בך עם המזרח וגם עם התיכון. ישראל! אבל אני אוהב להיות זקיף בחומת המין שלך. ישראל! כמה תעשיות וכמה צבא. ישראל! כמה צבא וכמה תעשיות. ישראל! כמה תעשיות וכמה צבא. ישראל! אולי בכל זאת תתני לי עבודה בשירה. ישראל! אני בעניין של ערביות ומזרחיות. ישראל! חולם רק עלייך. ישראל! גנבו לי שוב את הענק ואין לי פצצה גרעינית. חשיש, שרס, ואופיום, וקצת שקלים לבקר את מטלו שבחיים לא נסע מירושלים לתל אביב. ישראל! התקופה מדי, בואי תנוחי ותעזבי רגע את האדמה, בואי אני מחכה בשמי בקה גרבייה. כותב שירים בפנסיה. ישראל! מתי נעצר חדשות שמחות? ישראל! מתי תפסיקי לשנוא את הפערים בינך לביני? ישראל! אני לא מוכן להתחתן איתך. ישראל! אני לא מוכן להתגרש ממך. ישראל! הייתי פעם יהודי ערבי ועכשיו נשאר לי הכספה במסודר. ישראל! אני יודע איך איבדתי עניין בעניין שלך. ישראל! מתי תתענייני בעניין שלי? ישראל! מתי תתענייני בעניין שלכם? לשרוף את הגופה שלך? די, ישראל, את לא יכולה כל הזמן להתגונן. בואי קצת אליי. בלבנה מלאה של פיוט לילה אלמוני. ונתפלל בריקוד אל השקיעה של הירח הזורח פלוני. ונברך בצניעות גרועה את כל האשמורות הלא מוכרות בבור הציפיות המתגשמות. תודה רבה, תודה נפלא. אתם משפחה, ואתם משפחה, ואתם משפחה, ואתם משפחה.